בואו איתי לאיקאה! אני הכי אוהב את האוכל שם, אז כאילו נטו בשביל זה הגעתי. לרגע פה התגנסנו. לוקחים עגלה, זוז, אתה מפריע לי לעבור חלאה. אני רוצה מגע שרשום עליו מילה. מה אתה אומר? מזלגים, סכינות. טוב, לפחות יש עגבניות שרי, ניקח. יש פה סלט סלק ב9, אבל אני לא אוהב סלק. יש פה חומוס, כמה עולה החומוס? חומוס וטחינה עולה 6 שקל, שזה שווה. לא נראה הכי מזמין, אבל זה טעים רצח. אני רוצה שניצלונים וצ'יפס. אני לקחתי את הסלט חסה והשניצלים. הוא לקח את הכדורי בשר, שזה אחד הטעימים וצ'יפס. והוא לוקח שניצל, אורז וצ'יפס, כי הוא פרסי, אז הוא חייב אורז. למה יש לי שפיך על הצ'יפס? אם אתם באים לפה, אז תפתחו כאן את הסלט בבר, תיקחו את הרוטב הישראלי, זה אחד הטעימים. בואו נדרג. יש לנו פה סלט ב5 שקלים, טעים, אבל עלוב כזה. יש לנו פה שניצלים, שניצל צהרון, ויש פה את הכדורי בשר עם הרוטב, שזה אחד הטעימים. הכדורי בשר 10 מתוך 10, השניצל 9 מתוך 10, צ'יפס רגיל, כאילו מה יש לדרג צ'יפס, סלט 5 מתוך 10, פעם הוא היה 10 מתוך 10, אבל הם הקטינו אותו. זה הדבר הכי שווה באיקאה, אתה משלם 9 שקל על כוס.